ראש הממשלה שלי, שלא לדבר על זה שנבחר, אבל ראש הממשלה שלי מחזיק שלושה כתבי אישום ואין לו שום בושה, שום חשבון לאף אחד. נמצאים כבר במצב של דיקטטורה ולא דמוקרטיה, ואנחנו למען הדור של הילדים והנכדים שלי לא ניתן לזה לקרוא. זה המדינה שלי יותר משהו זה שלו. אנחנו הרוב, אנחנו הריבון, ואנחנו נדאג לכך שהוא לא יהיה ראש ממשלה. Bien cantante, vamos a triunfar, abajo.